בוקר טוב, יום שלישי, פרשת ראה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום במדרש חז"ל, כשאתם עושים רצונו של מקום, הברכות מסורות בידכם. יש לפרש, על פי מה שפרש רש"י, אשר תשמעו על מנת שתשמעו. הוא פירש מורי הבדקק, פרנקפורט דה מיין, ששכר המצוות משתלם קודם עשייתן, על דרך יעקב אשר פדה את אברהם. לכן אמר, על מנת שתשמעו. כל האומר על מנת, כאומר מעכשיו דמי. זאת אומרת שהשכר משתלם עוד לפני שנעשים אותם. מה שאין כן הכללות, אין אדם נידון אלא באשר הוא שם. על כן, אם לא תשמעו. ואין ספר צידה לדרך, והנה הטעם לזה הוא כך. תקיים על הנשטר שכתוב בו היום, אינו יכול לגבות אלא אותו היום שיוצא בבית הדין. וטעמה, משום שלעולם יד בעל השטר על התחתונה, כי הרי הוא בא להוציא. אבל אם היה מוחזק, היה ידוע לעליונה, והנה באח שטר הדילן כתיב בהיום. אנוכי נותן לפתחים היום. לכן הקללות שבה הקדוש ברוך הוא להוציא מאיתנו, אזי מפרשינן היום עד דנפיק בית דינה, ונידון באשר הוא שם. מה שאין כן הברכות, אף על פי שאנו מבקשים ממנו יתברך שמו, הרי אנו מוחזקים, שהרי כשאנו עושים רצונו של מקום, הכל מסור בידינו. לכן מפרשינן היום מיד. וזה אנוכי נותן לפניכם היום, שמסורים בידכם היום, אשר תשמעו על מנת כמעכשיו. את הברכה, פירש מורי בהפלאה, שהטוב אנו מוצאים בכמה מקומות, שהקדוש ברוך הוא מזכיר הטוב והחסד שיעשה באחרית הימים. כדכתיב, והוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים. וזו היה התשובה על מה ששאל, מה זכות יש להם. אבל יען עונש על דבר עבירה, אין הקדוש ברוך הוא מעניש, אלא לאחר שעבר ודן את האדם באשר הוא שם, כמו שמצינו בישמעאל. את הברכה אשר תשמעו, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, שיהיה בכל יום כחדשים. והכללה אם לא תשמעו, על אשר אנוכי מצווה אתכם היום, יש לדייק, די היום הזה השני, אין לו שחר. תדוחה, כלומר, אם ישמעו לכל התורה, רק שלא יהיו ביניהם כחדשים, אז יתקללו חס וחלילה. מי שלא יתברכו, אבל לא יתקללו, כיוון שהרי הם שומרים את התורה, ועוד הרי מפורש לאחריו, וסרתם עבדתם אלוהים אחרים, אשר לא ידעתם, כי אתה לא יכול להגיד שבגלל שהם לא ביניהם כחדשים, אז לכן הם מתקללים. הרי כתוב במפורש שזה בגלל שהם יעבדו אלוהים אחרים. גם יש לדייק, אשר לא ידעתם מיותר. יש לומר, מטבע האנושי ותאוות כל איש לדיות גמה חדשה ולשמוע חדשות. על כן אם אין התורה חביבה בעיניו כל יום, כאילו היום קיבלה מסיני, ולשמוח בה כקלה חדשה, אז ממילא דעתו נוטה לשמוע חדשות מעבודות זרות אשר לא ידעתם עדיין. והיא חדשה בעיניו, והתורה דיות גמה ישנה. זה פשוט דבר מדהים. כלומר, אומר החתם סופר, אם אתה לא תצליח להפוך את התורה למשהו שהוא היום, אז תדע לך וסרתם ואתם אלוהים אחרים. פשוט גבלדיק, מדהים, פשוט לא יאומן. אשר לא ידעתם לכם בכל הפרשיות, אני שכים כתיב, אשר לא ידעת אתה ואבותיך, והעניין שלא יתאנו הדעת הדח עבודה זרה, לא נשברנו כי לא ידענו אותה ולא שמענו שימה. על כן יתנאי מהם השבועה ועלה אפילו לא ידעו. פרשת האזינו אומר, יסבחו לשדים לו אלוה, אלוהים לא ידעו, מחדשים מקרוב באו, לא שרו מבתיכם. פרש רשי שחידשו לעצמם מיני עבודה זרה שלא היו מעולם. וגויים אמרו, זוהי עבודה זרה של ישראל. והיינו משום דקמלן, אם מתנה בתנאי, על כל אונס דית יליד, על כל אונס שיוולד, אונס דלא שכיח הכלל, אינו מכלל התנאי. אם כן אחי נמי, נעיד כל עבודה זרה המצויים בעולם, אף פי שלא ידעו, מתנא. מכל מקום, אב עשה כדעתך, דעותם שהם מחדשים מדעתם. והם לא היו בעולם, אותם אינם בכלל להלה והשבועה, על כן חידשו לסבוח לסעירים. על כן אמר להם משה שלא הועילו, שוודאי גם הם בכלל השבועה מקו החומר. אשת האלו שלדעתם יש בהם צורך נאסרו, מכל שכן אותם שדים, שגם הם המודים שאין להם צורך כלל, ודאי שגם הם יעשו. והיה כביעך השם אלוקיך על הארץ לשלט רבשתם על הרשתה, ונתת את הברכה להרגיזים, אלוהמה וכו' וכו'. יש לדייק, בתחילה תלה את הביאה בהשם, כביעך השם, ואחר כך תלה הביאה בהם, ואומרו כי אתם עוברים. שתיים, אלוהמה מיותר לגמרי, מה צורך לסימנים הללו? הלא בבואם לשם ישאלו דרך הנה, הם ישאלו, מה, למה צריך להגיד להם סימנים? ג' כי אתם עוברים מיותר לגמרי.
בתחילה ניישב בעזרת השם. הגמרא בסנהדרין אומרת, ויאמר השם יהושע, קום לך. מה זה קום לך? שם יש איזושהי רמיזה לביקורת על יהושע. דרש רבי שילה שלך קשה משלהם. אני אמרתי, והיה בעובריכם את הירדן, תקימו, ואתם ריחקתם 60 מיל, חיכיתם 60 מיל, שזה 60 קילומטר. המשך יבוא בעזרת השם מחר.